אחרון הדוברים שהיה גם ראשון היוזמים של הכנס, של כל יום העיון הארוך והמעמיק הזה, הוא הרב שבתאי הכהן רפפורט, ראש בית המדרש במכון הגבוה לתורה. בבקשה, כבוד הרב. שלום רבותיי, האמת היא שאני עומד בעניותי להגיד הפוך מכל מה שנאמר קודם, לכן מגיע לי זמן לפחות 6 שעות נוספות, אבל מתוך התחשבות בצער בעלי חיים, שכולל גם בני אדם, אנחנו נתחשב. קראתי לזה חיי עולם נטע בתוכנו, והשאלה איזה עולם, הנקודה היא בחשיבות העצומה שיש בהלכה למסורת. ולבוא ולשנות דבר מהותי בהלכה, זאת פעולה מרדנית, אנרכיסטית, דבר שהוא לא יעשה. אנחנו עם מאוד מאוד מסורתי ונוהגים בצורה מאוד מסורתית, והטענה שלי שבכל אופן צריך לעשות איזשהו שינוי, מכיוון שהעולם הוא משהו אחר. מה שאנחנו בעצם ראינו לגבי, כשהתמונה שחשבתי על כשראינו את המסעית הזאת עם הנגררת שלוקחת עופות ביום חם, אנחנו הרגשנו כמה חם פה, אני חושב הרגשנו את העופות, כשאמרת שאין בעיה של קור בארץ, אז אמרתי, הנה אתה רואה, מי הגול אפר מעיניך, אדם סמית, תראה כמה שהצלחת. יותר ייצור מביא לי יותר צריכה, לי יותר כסף, לי יותר ייצור, לי יותר צריכה, ואז הוא יגיד, אם אתה זורק מצוין, יופי, אז ייצרו עוד יותר, כן, כאשר מייצרים מכנסיים בזול, ואז המכנסיים נקראות וזורקים את המכנסיים וכן הלאה, הכל מצוין. באמת, ככה זה? לא, התשובה היא לאו דווקא. לא כאשר יש מול זה בעלי חיים, אולי לא כאשר יש מול זה כדור הארץ, ולא עולם שמזדהם והולך. יכול להיות שיש איזשהו מצב קיצוני שאנחנו צריכים לחשוב על תהליך ולהפסיק אותו, ולכן אני רוצה לטעון שהעניין של צער בעלי חיים והעניין של טריפה הם לא שני עניינים נפרדים בכלל, שאפשר לומר זה דבר מצד אחד וזה דבר מצד שני, אלא בעצם מדובר פה על מכלול אחד, ולא מכלול, והדברים הרבה יותר מהודקים מן הרעיון הפשטני שאומר, תראה, צריך לקחת בתוך שיקולי הכשרות גם צער בעלי חיים. כמו שאמרו שבתוך שיקולי הכשרות של מסעדה או של בית עסק צריך לעשות כשרות חברתית. לא, אני לא מדבר, אני מדבר על קשר הרבה יותר מהותי. דוד המלך, כשהוא מדבר על התורה בפרק י"ט, אז הוא כותב, יראת השם טהורה עומדת לעד, ומשפטי השם אמת צדקו יחדיו. כותב המהר"ל בתפארת ישראל בהקדמה שלו, שדוד המלך הגדיר פה את עניין התורה ממש ככה, איך אומרים, אמר את הדבר היסודי, מהי התורה. הוא אומר, כל דבר שהוא אמת רק מצד אחד, אבל יש מצד שני, זה לא אמת. כלומר, אתה אומר, ישנה הלכה אחת שפה הדבר נאמר כך, אבל יש דבר כאילו ההלכה היא, כמו שאומר הנביא, קצר המצה מהשתרע. או אתם יודעים, שניים שמושכים את השמיכה בלילה קר, וכל אחד מושך לכיוון שלו. זאת לא אמת. האמת היא, רק כאשר אתה מטפח דבר אחד, גם הדבר השני מתקדם יחד איתו. והעקרונות של התורה הם עובדים בצורה הזאת. ולכן זה שאומר, משפטי התורה דרכי האמת, וככה אדם מתדמה לקדוש, כל הדברים יש באמת מצד מה, אבל משפטי שם אמת צדקו יחדיו, כולם שווים באמיתות, וזה מורים שם אמת לגמרי. אז אנחנו באמת, בעבודה שלנו, ננסה לדבר קודם כל מהי האמת. אחרי שנראה מהי האמת, נראה איזה פשרות אפשר לעשות, אבל קודם כל צריך לראות את האמת, ומסתבר שהגישה אל האמת צריכה להיות גישה אחדותית. אני רוצה רק לחזור בקצרה על מה שכולם אמרו, אני אפילו לא אביא את הכל, כי אני לא רוצה להימשך 6 שעות, אבל את עיקרי הדברים. תראים, תמונה מצרית של חמור נושא מסע, הוא לא נראה מאושר, נכון? כך, לפחות זה שצייר אותו, לא, אולי הוא היה מאושר פעם במשך 4,000 שנה שעברו, מה זה ציור, הוא כבר נהיה אומלל, אבל על כל פנים החמור סוחב,
עכשיו כתוב, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, וחדלתה מעזוב, לא עזוב, תעזוב עמו. כולם הביאו את הפסוק הזה, זה המקור של, כך אומרת הגמרא, זה המקור, אולי אחד המקורות, אבל זה המקור העיקרי שצער בעלי חיים הוא איסור מן התורה, שאתה צריך לעזור, כשהחמור רובץ תחת מסעו, אתה צריך להוריד את המסע ולתת לו לעמוד. ואחרי שהוא יעמוד, מה אתה תעשה? אתה תשלח אותו עכשיו לחופש, לחודשיים? לא, אלא מה אתה תעשה? נשים לו את המסע מחדש. אולי קצת פחות, אולי בלי הקש ששבר את גב הגמל, אבל הוא ימשיך ללכת. כלומר, אתה מעמיס עליו מסע לא יותר ממה שהוא יכול ללכת, אתה שם עליו מסע כפי שהוא מסוגל לסחוב. אז באמת, איך זה יכול להיות? מדוע אתה מתעורר לצער בעלי חיים רק כשהחמור רובץ תחת מסעו? רובץ תחת מסעו. עכשיו, אני הבאתי פה דברים מהרמב״ם שהראשון ורבנים שלפניי דיברו עליהם. כתוב שאסור לרכב על גבי בהמה בשבת, ואסור גם לרדת מהבהמה בשבת. מה אם אדם, ואסור לטפס על עץ בשבת, מה אם אדם טיפס על עץ בשבת, אסור לרדת. שישב כל השבת על העץ, ואז יפנה לגינס ויקבל אולי אישור בספר השיאים, האדם שישב על העץ הכי הרבה זמן. מבהימה, אומר הרמב״ם, מותר לרדת משום צער בעלי חיים. מכיוון שלשבת על הבהימה זה צער בעלי חיים. עכשיו השאלה איך זה נמדד, ועכשיו יש לי באמת בעיה עם הדין הזה יותר מהדין הבא. האדם שעלה הדבר שהרב ישון סיפר עליו, זה האדם שבא מן הדרך בליל שבת ובהמתו תאונה, כתוב שאם עסקים גדולים לאים כלי זכוכית, פורק בנחת. מותר לו לטלטל מוקצה בידיים כדי שהבהמה לא תצטער. אבל שם אני יכול להבין, שם זה צער של 24 שעות. כי מדובר על אדם שבא מן הדרך בליל שבת, אם הוא לא יפרוק את הבהמה, כמה זמן הכלים יישארו על הבהמה 24 שעות, אני יכול להניח שזה באמת רע. אבל בואו נראה פה אדם שעלה במזיד על הבהמה, מתי הוא עלה לרכב על גבי הבהמה? יכול להיות שמתי הוא עלה? חצי שעה לפני צאת השבת. אז כתוב שירד משום צער בעלי חיים, היה צריך להגביל את הדין הזה, ולומר תלוי כמה זמן נשאר עד מוצאי שבת. האם נשאר הרבה זמן או נשאר מעט זמן? אם נשאר מעט זמן, זה לא צער בעלי חיים. ולכן אני רוצה לטעון שזה לא נכון. בכל פעם שאתה אומר שישאירו כלים על בהמה, או שישאירו אדם על בהמה, לא מכיוון שיש בזה צורך, אלא מכיוון שההלכה דורשת את זה, כי אסור לרדת מהבהמה, זה נקרא צער בעלי חיים. לכן המושג של צער בעלי חיים בכלל לא מדובר על הסבל של בעלי החיים ככזה, ואז להתחיל להתווכח, האם בעל החיים כן סובל או לא סובל, האם הוא מרגיש או לא מרגיש, ואם הסויה מרגישה כשחותכים אותה או לא, וכל השטויות שמדברים עליהם, את כל המוני הדברים שאפשר להוכיח, ואולי כן אפשר להוכיח ויש אפשרות להוכיח, אם אפשר להוכיח או שאי אפשר להוכיח. אני חושב שהדבר הזה הוא בכלל צריך לגשת לו מזווית חדשה ואחרת לגמרי, והדבר הזה הובא לידי ביטוי בדברים הנהדרים של החזון איש שראינו, בדברים שהרב אישון הביא, ואני חושב שהרעיון הוא ניהול הוגן. זאת אומרת, אדם נברא בעולם אז יש לו המון בעיות. כן, באדם יש הרבה דברים, הרבה אתגרים, שלבהמות אין. אדם לא צריך בהמה לא צריכה לפרסם מאמרים האקדמיה בשביל לשמור על העבודה שלה. יש לה קביעות בעבודה גם בלי לפרסם מאמרים. יש לה כל מיני דברים, כל מיני משימות שיש לאדם, כי אדם נברא עם תפקיד, או אם תרצו, עם יצר, לבנות ולעשות ולפתח ולקדם, ולא להשאיר את העולם כפי שהוא. אז הבהמות שחיות יחד איתו, נושאות איתו חלק במסע הזה. אבל עכשיו אז האדם הוא מנהל, הוא שולט בבעלי החיים, והוא שלט בבעלי החיים לפני שהותר לו לאכול אותם. אני יודע, יש איזו תפיסה מאוד מוזרה של לשלוט במשהו, זה לאכול אותו, זה לא בדיוק אותו דבר. עכשיו, הנקודה היא שהוא שלט בבעלי החיים עוד בבריאת העולם, בעלי החיים נושאים איתו במסעו, אבל יש אחריות מנהלים. ואדם צריך לנהל את העולם בניהול הוגן. עכשיו, אם זה לא, אם האדם הוא לא מנהל, וזה מה שהתחדש בפרשת בראשית, אם אומרים לאדם, תשמע, אתה חכם, אתה יכול לצוד, אתה יודע להמציא
כלים שיצודו את החיים. אתה יכול להמציא אמצעים שיכריחו את בעלי החיים למלא את רצונך. אז אתה אומר מצוין, אני לא אחראי כמנהל, אני מרחם כמה שאני רוצה לרחם, אני לא מרחם כשאני לא רוצה לרחם, אבל אין לי אחריות. באה התורה ואומרת לאדם בששת ימי בראשית, ללא קשר לאכילה, אתה אחראי על העולם, ואתה אחראי על בעלי החיים בעולם, אתה אחראי גם על הקיימות של העולם. אז כשיש לך אחריות זה סיפור אחר לגמרי. ואני חושב שצער בעלי חיים הוא באמת לא צער, המילה צער בעלי חיים היא באה קצת, היא איבדה מן המשמעות שלה במהלך הזמן. כשמסתכלים על צער בעלי חיים בגמרא לא מדובר על הסבל כמו על חוסר ההגינות. יש דבר דומה לזה בעבודת פרח, כתוב שאסור לעבוד בעבד, עבודת אורחי בני ישראל תעבדו בפרח, אז כתוב שעבודת פרח היא לא עבודה קשה או עבודה מייגעת, אלא עבודה שלא צריך אותה. שהאדון לא צריך אותה, זה בדיוק מה שקראו עבודות רסר. זה לא בשביל שצריך משהו, אלא מדוע עושים אותו? כדי שתעשה ולא תתבטל. זאת עבודת פרח. זה חוסר הגינות. עבד הוא עבד, יכול להיות שיש משטר שיש בו עבדות, התורה מתנגדת, אבל יש משטר שיש בו עבדות הגינות. אז אתה אומר, בסדר, אז יש מסע משותף, ויש לה מעביד, יש אחריות. אבל הוא לא יכול להשתמש בשלטון שלו כדי לנהל באופן לא הוגן, כי באמת מנהל פירושו של דבר, מנהל הוגן. זה הדבר שאני רוצה להוכיח, ואני חושב שתהיה לנו הוכחה טובה לזה, ואני אראה לכם את הדבר הזה, איך שהוא קשור להלכות טריפות, בקשר הדוק מאוד. הרעיון שכתב תרומת הדשן שכולכם שהביאו אותו כל הזמן, אני רק מביא פה את זה בעריכות גדולה יותר, לחתוך לשון העוף כדי שידבר. אני ממש לא יודע על מה מדובר, אם מישהו יכול לדבר. חתכנו על המקור כדי שלא יתקוף. איך חותכים את לשון העוף כדי שידבר? אולי האמת היא שיש תרנגול מעצבן בשכונתנו שהוא לא יודע שקדוש ברוך הוא נתן בינה לסחבי להבחין בין יום ובין לילה, והוא עושה קוקוריקו כל חצי שעה, וממש עשרים... מה? אם יהיה לו על המדף, על הראש, הוא לא יוכל להרים אותו, זה לא יוכל קוקוריקו. זה לא צער בעלי חיים, אבל על כל פנים, או לעצב את הכלב, כן? להוריד את האוזניים ואת הזנב כדי שהכלב ייראה אופנתי, אז הוא אומר, זה מותר, איך זה מותר? רפריקה זה צער בעלי חיים, אבל כשהוא סוחב, אז הוא אומר, היה נראה שאין איסור. אלא שהעולם נזהרים ונמנעים, ואפשר הטעם שאינו רוצה העולם לנהוג מידת אכזריות. שיראים שהם יקבלו עונש, כמו הסיפור של רבי. שהוא קיבל עונש מכיוון שהוא לא ריחם על בעל חיים. מה פירוש הדבר הזה? נזהרים מהאכזריות. אז אמרנו, כן, אכזריות זה מה זה? זה מידת חסידות, זה רציני, לא רציני. על מה מדובר כאן כשאתה אומר שנזהרים בגלל שזו אכזריות? וכותב תרומת הדשן שרבי נענש וקיבל איסורים. אז מה מדברים כאן? ולדעתי נאמר כאן דבר כזה, ששאלת ההוגנות של היחס לבעלי חיים היא שאלה שמשתנה עם הזמן והאדם. היא שאלה שמשתנה עם השתנות הערכים. מה נחשב הוגן? בכלל, מה נחשב מוסרי? ההבדל העיקרי שיש בין חוק לבין מוסר, שהחוק הוא ברור, הוא חד, הוא אחד דקור. ברור לחלוטין, זה כללים ברורים. המוסר תלוי בערכים של אנשים, מה שאני חושב שדבר מוסרי, עד כמה אני חושב שהדבר חשוב מבחינה מוסרית, כמה פנאי ונחת רוח יש לי להיות מוסרי, לפעמים אני מדי מכדי להיות מוסרי, אין לי נסיבות החיים לא מאפשרות לי להיות כל כך מוסרי, ולפעמים לא, זה דבר שתלוי, דבר שמשתנה. אז הנקודה שאומר תרומת הדשן, כשיש הבדל בין מותר לבין מידת אכזריות, אני לא חושב שהוא דיבר על שני דברים, לעניות דעתי הוא לא דיבר על שני דברים. הוא דיבר על דבר אחד, אומר שצער בעלי חיים בעצם איננו שייך ממש לתחום המשפט, הוא יותר שייך לתחום המוסר. ויש אנשים שלא עושים את זה, מכיוון שנמנעים העולם מלעשות, כי חושבים שזה אכזריות. עכשיו, מה בעצם קורה פה לגבי הנוצות לאווזים חיים? אני חושב שהסיבה לזה, עד כמה שהצלחתי לברר אצל אנשי מקצוע, זה פשוט. אם אתה תוריד נוצות רק מאווזים מתים, אז כמה נוצות תקבל מאווז מסוים?
פעם אחת. זהו. אבל אם אתה תמרות נוצות מאווזים חיים, אז יש לך אווז שמטיל נוצות זהב כל הזמן, ואתה לא... ואתה יכול, כמו שאתה גוזז כבשים, הוא מגדל נוצות כל הזמן. אז ה... השחיטה מלכלכת. לא, אני לא... נגשות ונקיות. לא היה... אוקיי, יכול... אפשר לשחוט, אפשר לשחוט כך שלא ילכלך. אבל על כל פנים, על כל פנים, הנקודה היא שיש באמת תועלת, אלא מה? זה אסור משום אכזריות. אז מבינים שיש דברים, אנשים נעשו מוסריים יותר במהלך הזמן, אנשים נעשו עדיני נפש יותר. הדבר הזה נכנס אל תוך הדבר ההלכתי, שמה נחשב נכון ומה נחשב לא נכון. מה נחשב תקין ומה נחשב לא תקין. הנודע ביהודה המפורסם, שהתפלאתי שלא הביאו אותו, זה אחד מהדברים המפורסמים ביותר, שאל אותו מישהו, יש לי אחוזה גדולה, וזה כיף לצוד. אני מאוד אוהב לצוד, האם מותר לצוד או שאסור לצוד? אז הוא כותב, אני יודע מה שאתה רוצה, לא מצינו איש ציד, רק בנמרות ועשיו. ואיזה דרך בני אברהם, יצחק ויעקב? ופוק חזי לומר, תבלה ותחדש. אז אין לעשות גם נעשה מאורות בהמה. אתם לא יודעים, יש טעות, האנשים אומרים תתחדש על בגד. מה זה תתחדש? זה לא, איזה מושג מוזר זה. אומרים לאדם תחדש, זאת אומרת תחיה יותר מאשר הבגד. הנוסח המלא הוא תבלה ותחדש. זאת אומרת, אתה תזכה לראות בזה שהבגד נקרע ותקנה בגד חדש. לא שאתה תוריש את הבגד חדש לילדיך, אלא שתזכה לבלות את הבגד ותזכה לחדש בגד חדש. כתוב שבנעליים לא לומר את זה. מדוע? מכיוון שנעליים נעשים מאורות של בהמה, ולכן לא להגיד, אדרבה, אם הנעליים יחזיקו לנצח לכל חיי האדם, הדבר הזה הוא טוב, הוא לא חיסרון. אז הוא אומר, תראה, אז כך, זה המוסר שאנחנו נוהגים בו. אז הרי מה כותב זה טעם חלוש, אבל אם כל זה רבים מקפידים על זה. ואיך ימית איש ישראל בידיים, בעלי חיים בלי שום צורך. אז עכשיו, כשיש רתיעה מוסרית מאיזשהו דבר, אומר הנודע ביהודה, זה לא רתיעה של יפי נפש, של פיינשמקר, של אדם עדין שלא מסוגל לראות, לא, זה נכון. אם אדם באמת מבין ש... זה לא הוא, לקחת אורות של בהמה, וכל זה, זה מאוד נכון. ולכן כשאתה סוטה מהכלל הזה ואתה הולך לצוד, זה דבר שלא נכון, משהו גרוע בנפש שלך. אז אף על פי שאכזריות היא דבר סובייקטיבי, ותפיסה מוסרית היא דבר סובייקטיבי, אבל יש אמות מידה יהודיות שהן לכיוון הרחמנות, לכיוון המוסר, ואז זה משתלב במה שאסור. ואז הדבר הזה, מה זה אסור או מותר? תעשה או לא תעשה? תשובה היא, אל תעשה. עכשיו, הרמב״ם כותב, וזה הדבר שכתב, שדיבר עליו הרב נחמיה לגבי המבוא של הלכות טריפה, מהי ההלכה של טריפה? טריפה זה כאשר יש בה פגיעה ברקמה. הפגיעה ברקמה יכולה להיות מחלה, פגיעה ברקמה יכולה להיות פגיעה פיזית, אבל כל פנים שיש לה רקמה פתולוגית, שהיא, יש לה משהו של מחלה, רקמה חולה, זה מה שמגדיר טריפה. עכשיו השאלה אם צריך לבדוק בדיקה יסודית מחשש של טריפה. וזה דבר גם כן שהרב נחמיה דיבר עליו, אני רוצה להרחיב אותו יותר, כי פה לפי דעתי, צער בעלי חיים והלכות טריפות קשורים ממש חזק אחד בשני. יש 48 טריפות. 48 טריפות זה באמת כולל את הבהמה או את העוף כמעט מראשו ועד רגליו. אולי להוציא ממש את הציפורניים ככה ואת כף הרגל, אבל זה טריפות יכולות להיות בכל העוף או בכל הבהמה. הנקודה היא שבהחלט אולי פעם אפשר היה לבדוק את כל הרקמות ולפתוח את הראש ואת הקרומים של מוח ולעבור בקנה אם אין בו חור, בוושת אם אין בו חור כלשהו ולראות את הקיבה ולראות את המעיים. הדבר הזה בגמרא נחשב כדבר שהוא בלתי אפשרי. אי אפשר לעשות את זה, אף אחד לא יעשה את זה. אם נאמר שיש דרישה כשרותית לבדוק את כל העופות שהם לא טריפה, אז לא תהיה בעיה עם תנאי גידול, מכיוון שאפשר יהיה כל עוף ייקח חודש לבדוק אותו, משחטה תוכל להוציא 12 עופות בשנה, לא, יהיה חבל לגדל אותם, זה יפתור את כל הבעיה לגמרי. ואז, אבל אנחנו לא בודקים את כל הטריפות, השלב מדוע? אומרת הגמרא כך, יש מושג בגמרא,
שנקרא רובה דלייטי קמן, כגון קטן או קטנה. זאת אומרת, אני רואה ילד קטן, אני צופה לו, יש את הנפקות ההלכתית לעניין ייבום, אני צופה שהוא יוכל להוליד. קטנה, אני צופה שהיא תגדל, היא תהיה פוריה, היא לא תהיה עקרה. השאלה, מאיפה אני אומר דבר זה, מאיפה אני סומך על מה שנקרא רובה דלייטי קמן? והשאלה, מה זה נקרא רובה דלייטי קמן? רוב שאין לי הוכחה אמפירית לקיום. אין קבוצה של רוב ושל מיעוט, אלא הרוב הזה הוא מה? הוא לא לפנינו. מה פירוש המילה שהרוב הזה לא לפנינו? אני סומך על הרוב. אני אומר, יש לי ילד קטן, אני צריך לדעת האם צפוי לו, האם הוא יהיה אבא או לא. יש לי ילדה קטנה, האם צפוי שהיא תלד או לא. איך אני יודע מה פירוש רוב? אני אומר, בדרך כלל הנשים יולדות. כשהן גדלות, הן יולדות. אבל מאיפה זה בא? מאיפה, איך אני יכול לגזור מתוך זה שאנשים יולדות על הילדה הזאת? אולי היא לא תלד, אולי כן ואולי לא. הנקודה היא, אבל הגמרא אומרת, איך אני יודע שסומכים על רעיון כזה, רובה דלייטי קמן, שיהיה מה שיהיה? רב אשי אמר, אתיה משחיטה עצמה, ואמר רחמנה, שחוט ואכול. עכשיו תבדוק את הטריפות, אולי אתה צריך לבדוק את הטריפות. עכשיו, תבדוק, אולי באמת צריך לבדוק. רגע, אבל הרי שחטת, ואולי במקום ששחטת, מה היה קודם? היה חור, ועכשיו אתה לא יכול לבדוק, הרסת את הראיות. הרגת כבר, אתה לא יכול לבדוק יותר. כי הולכים אחרי הרוב. אמר רב אשי, זה לא ראיה, אחד אפשר, אפשר, אחד לא אפשר, לא אפשר. וכותב רשי כך, הלכה משה מסיני שסומכים על הרוב, ואין הבדל בין רובה דלייטי קמן ורובה דלייטי קמן, מה ישנה היי מהי? ולכן אנחנו לא בודקים את הטריפות. אז אנחנו לא בודקים את הטריפות, מדוע? לא כי לא צריך. בעצם היה צריך לבדוק את הטריפות. כי טריפה הוא איסור תורה, והיה צריך לבדוק את הטריפות. מה הסיבה שאנחנו לא בודקים את הטריפות? כי אנחנו סומכים על הרוב. מה אנחנו אומרים? רוב הבהמות ורוב האפות אינם טריפות. איך אתה יודע? איזה אופות רובם לא טריפות? האופות שאתה שחטת. האופות בעולם, איך אתה יודע? אז אני תגיד, כן, האופות ששחטתי רובם אינם טריפות. איך אתה יודע? הרי לא בדקת. אז איך אפשר בכלל לומר שהרוב לא טריפות, כאשר אף פעם לא בדקת את כל הטריפות האפשריות? אולי היית בודק את כל הטריפות האפשריות, למה, איזה מסקנה היית מגיע? שיש לך המון טריפות. אז מה הפשר האמירה של הרוב שאינם טריפות? אני טוען שהרעיון הזה הוא בכלל לא קשור למושג של רוב במובן הסטטיסטי שלו. כי בשביל שיהיה לי סטטיסטיקה, אני צריך ראיות, אני צריך עובדות. יש לי פה ויכוח עם פרופסור קוזלובסקי, אם יש בזה עובדות או אין, אבל קצת עובדות צריך. למה אי אפשר לומר את החיים של 12 חודש? מה? רוב הבהמות חיות 12 חודש. אז הן לא היו טריפות שנולדו, אבל אולי הן יהיו טריפות אחר כך. אני עכשיו שוחט בהמה, אני צריך לדעת שלא טריפה עכשיו, לא אכפת לי איך שהיא נולדה. התשובה היא, התפיסה שלי בטבע העולם. אני אומר, הקדוש ברוך הוא אמר, תשחט ותאכל, אז הקדוש ברוך הוא לימד אותי משהו אל התודעה שלי. ועכשיו אני רוצה לומר דבר אחד, שלדעתי הוא הדבר העיקרי בהבנת כל התורה כולה. התורה, כל הקביעות בתורה, הן לא קביעות מדעיות, הן קביעות תודעתיות. כי התורה לא נועדה להגיד לי מה הפיזיולוגיה ומה הביולוגיה של הבהמה, אלא מה אני צריך לחשוב, איך אני צריך להתייחס. עכשיו, הרעיון הוא שכשאמרו לנו, אתה יכול לאכול בשר, אז ממילא זה נאמר שאיך אני מתייחס לבעלי החיים, הן במשק והן שאני צד אותם, ואיש כי יצאו ציד חיה ואופש, שפך את דמו וקיצהו באפר, גם הדבר שאני צד, איך אני מסתכל על החיים בעולם, מה אני אומר? בדרך כלל הם בסדר, הם מסוגלים לחיות. תרצו, תגידו שזה אבולוציה, לא תרצו, תגידו שזה בריאה, אבל בעלי החיים בעולם הם בסדר, הם בריאים. אתה יכול לומר, יש לי הוכחה מסוימת, אם הם לא היו בריאים, אז זה לא היו מולידים, ואם לא היו מולידים, אז מה היה קורה? היו נכחדים, אז אם אלה מזה שלא נכחדו, אני יכול להניח שהם לא... כל זה נימוקים, מנימוקים שונים, שהערך שלהם הוא כמה שנותנים להם, לא יותר ולא פחות. אבל הרעיון הוא שיש איזושהי תפיסת מוצא, קראתי לזה הסתברות רקע, שממנה אני יוצא, זאת הנחת מחדל
שממנה אני יוצא, ואני אומר שהעולם הוא עולם תקין. הדבר הזה לקוח מספר של רבי יעקב גזונטייט, שהוא מדבר על מה זה רוב שאינו לפנינו. רבי יעקב גזונטייט היה רב בוורשה לפני מלחמת העולם השנייה, והוא כתב, כשמו כן, הוא כתב רעיון נפלא בהלכות טריפות, והוא כתב אינו אלא סברה, דמסברה אמרינן דרוב הוא כך. יש דבר נפלא. יש שני שלבים, וזה מה שאומר רבי יעקב גזונטייט. שלב ראשון, כשיש לך רוב, באמת בדקת, בדקת אוכלוסייה שלמה. אתה יודע מה הרוב, יש לך פרט שאתה לא יודע אם הוא בא מהרוב או מהמיעוט, מה אתה אומר, מאיפה הוא בא? מהרוב. הוא יכול היה לבוא באופן שווה מהרוב או מהמיעוט, אני אומר שהוא מגיע מהרוב. אבל יש מצב שאני לא יודע מה הרוב, מותר לי להניח שזה הרוב. מדוע אני מניח שזה הרוב? מן הסברה. עכשיו, על מה הסברה הזאת בנויה? על התפיסה של עולם תקין. יש עולם תקין, אני מניח שכך הרוב, והוא אומר, אין זה לפנינו, זה לא קשור, זה לא קשור לשום דבר אמפירי, זה קשור רק מסברה. וזה מסתם הזה כך. אז יש ההלכה של רוב, דאיתקמן, ויש רוב שהוא בנוי על תפיסה של עולם תקין. אנחנו חיים בתוך עולם, ואנחנו מניחים שעולם תקין כך הוא מתנהג. אבל הדבר הזה קשור בתפיסת העולם. אתם רואים? תפיסת העולם, תפיסת העולם שבאה מתוך התבוננות. תפיסת העולם שבאה לא באופן שטחי. כשמדברים על סברה בהלכה, זה לא סברה שטחית. מה אני אומר? זה לא דוגמת היוריסטיקה של קהנמן. אלא זה דבר סברה שצריכים לקחת, כן, זכוכית מגדלת ולקרוא טוב. צריכים להתבונן, צריכים להבין. וכאשר נשמת הבסיס מתחת לתפיסת העולם, נפל כל העסק לבור. רבי משה פיינשטיין מדבר על עגלי חלב, והוא כותב שיש בעיה של צער בעלי חיים בעגלים שמגדלים אותם בסוללות, אבל יש בעיה נוספת של טריפות. רבי משה פיינשטיין עצמו כותב, יש טריפות נוספות, מכיוון שגם כשבודקים רק את הריאות, מוצאים הרבה טריפות. ולכן אני אומר שאני כבר לא יכול לדעת, זה כבר לא עולם. אז רבי משה כותב הלכה סטטיסטית. הוא דגל בסטטיסטיקה במקומות שאני בעניותי חושב שאין להם לסטטיסטיקה כלום. אבל על כל פנים הוא אומר שכשהיות והטריפות בין עגלי החלב הם יותר מחצי, לכן במיעוט שהם לא טריפות, זה רק בריאות הם לא טריפות. אבל אולי הם טריפות במקומות אחרים מכיוון שהם לא בריאים. ואני טוען, יש פה דבר הרבה יותר מזה, שכאשר אתה דיברת על עולם תקין, זה עולם תקין, אבל כשזה עולם שאתה בעצמך מבין שהוא לא תקין, עולם של צער בעלי חיים, שאתה אומר זה עולם שלא תקין. אין מי שרואה את הדברים האלה ואומר שכך צריך להיות. אתה יכול לומר שאין ברירה, אתה יכול לומר שזה זול, אתה יכול לומר שכדאי, אבל זה תקין? כך לגדל בעלי חיים? כך הקדוש ברוך הוא רצה שתגדל בעלי חיים? לא יודע, לא נראה לי, זה לא מתקבל על הדעת. זה בדיוק כמו הטענה שאמרנו לגבי רבי, לא נראה, זה נראה כדבר שהוא לא תקין, שאני עושה דבר שהוא מעוות ולא נכון. אז האם אני יכול לומר שגם זה נכלל בתוך העולם התקין, שבו הרוב אינם טריפות? אני חושב שזה דבר שאי אפשר להגיד. וכאן מתחבר המושג של צער בעלי חיים אל המושג של טריפה. כלומר, טריפה, נכון שטריפה זה הלכה יבשה שהרב נחמי אמר קשיחה ריגורוזית לגמרי. צער בעלי חיים זה עניין של תפיסה מוסרית, אבל מדוע אי אפשר להפריד ביניהם? כי התפיסה המוסרית היא הרקע, היא הבייסליין של התפיסה הקשיחה. כאשר אני מדבר על עולם תקין, מה שנראה תקין, שהחמור נושא איתי בעול, והתרנגולת גרה איתי בבית, והיא סובלת יחד איתי מכל הבעיות שיש. גם אני לא חי כמו מלך, גם התרנגולת לא חיה כמו מלכה. אבל העולם הוא תקין והניהול הוא הוגן, אז אני אומר, זה העולם שעליו הקדוש ברוך הוא דיבר, ושם אתה יכול לסמוך שעולם נוהג כמנהגו, ואתה יכול לשחוט, ואתה יכול לאכול, ואתה יכול לסמוך שהעוף והבהמה אינם טריפות. אבל כשאתה עושה דבר שהוא לא תקין בוודאות, אין, זה לא ויכוח אם זה תקין או לא תקין. ברור לכל מי שרואה את זה שיש כאן דבר שהוא לא תקין, לא בגידול.
ולא בהובלה, ולכן מה שהרב אישון אמר שהשחיטה, כמות השחיטה אין לה השפעה, זה רק הוא התכוון שאין השפעה כי אני שוחט יותר עופות, זה לא נחשב יותר צער בעלי חיים, שאני צריך להוביל אותם בצורה מסוימת, ובגלל הכמות לפרוק אותם בצורה מסוימת. והתגנבנו לזוגלובק, דוקטור ארי זיביטובסקי ואני, וראינו מה שנעשה שעם העופות, איך זה קשר בכלל, אי אפשר להבין איך מישהו נתן לזה הכשר. הרב רובין שנתן לזה הכשר, יש לו בתשובות שלו סל שבידו כותב שזה לא קשר כאשר עושים כך, אלא לא נותנים למשגיחים לראות מה שקורה לפני השחיטה. הדבר הזה הוא לא, אין בייסליין של תקינות שמאפשר לעשות את הלכות טריפות, להפעיל אותם. אם אני צריך לבדוק את כל הטריפות, הלכות טריפות, אז הכל אסור. הכל בנוי על זה שאני לא צריך לבדוק. אני לא צריך לבדוק כי אני מתנהג איתם באופן תקין. אני לא מתנהג באופן תקין, אני מתנהג באופן שהוא לא בריא להם. שהוא גורם למחלות, שהוא גורם לשרידות פחות מאשר כרגיל, וזה לא משנה כרגיל אם זה רוב או לא רוב, אני לא מדבר כאן על סטטיסטיקה, לא אכפת לי אם מיעוט מהמטילות יש להם שברים ברגליים, או הרוב של המטילות יש להם שברים ברגליים. אני לא מדבר על מיעוט הפטמים שלא מגיעים לשחיטה, או הרוב שמגיעים לשחיטה, אני לא מדבר על ההשמדה כרגע. לא זה מה שמדבר. אני מדבר על זה שברור שזה לא בריא. ברור לחלוטין, אני ממש, לרגע אחד אתה לא יודע מי מאושר יותר, הזכרים שנגרסים או הפתמים שנשארים בחיים. הדבר הזה הוא לא עניין של דבר תקין ובריא, ולכן לא ייתכן להמשיך את הצעד הבא. וזה בדיוק משפטי השם אמת צדקו יחדיו. אתה צריך שתהיה תפיסה כוללת של אמת, כדי שתוכל לדבר על דין מסוים. כי לפעמים לא שמים לב לזה, מסתכלים על הלכות טריפה, לא רואים שזה בנוי על עניין אחר. בנוי במהותו על איזשהו עניין אחר שצריך לבסס אותו וצריך להראות אותו. אז צריך להראות שהגידול הוא תקין והגידול הוגן. וזה דבר שתלוי בתפיסת העולם. והוא אומר שלהרוויח אין, אלא דווקא בדבר שדרכם של האנשים בכך. מה זה דרכם של האנשים? אז תגידו, היום כך מגדלים עופות בעולם, זה דרכם של האנשים. זה לא נכון. השאלה דרכם של האנשים, ואתה לא מזדעזע מזה. אתה רואה שזה דבר הוגן. כשאתה רואה את זה, אתה לא נבהל. אז לפעמים אני אומר, אדם נבהל, כמו שאמרתי, כי אולי הוא איסטניס. אבל ראינו שלא כך, שבאמת רבי היה צריך לרחם, והאיסטניסיות הזאת, אבל כל אדם שרואה את זה, איפה רונן? רונן פה? מה? אבל על כל פנים, התמונות, שהיו בזה, חלק מהתמונות שהיו בזה, היו תמונות קשות לצפייה. אם זו תמונה קשה לצפייה, זה לא תקין, זה לא דרך העולם. מבחינת התפיסה האנושית, אני כרגע לא מדבר מהתפיסה אפילו של העופות. אז דבר שדרכם של אין שבכך הכוונה של אנשים חושבים שזה הוגן, אבל לעשות דוג פייטס, או מה שנקרא קוק פייטס, או קרב תרנגולים, וכל זה, אנשים רואים שזה, כל אדם אומר, זה אכזרי וזה לא הוגן. אני נהנה מן האכזריות. ההוגנות היא עניין אנושי, אדם המציא דבר, יש באדם אפשרות להגיד מה הוגן ומה לא הוגן, זו תפיסה מוסרית. יש תפיסה אנושית להגיד מה מוסרי ומה לא מוסרי, מה נכון ומה לא נכון. אז יש הבדלים בזמנים ובמקומות, אבל יש דברים שאפשר לזהות שהם לא הוגנים, ואז יש בעיה מהותית עם הטריפה. עכשיו יש שתי שאלות שעוסקות בדין בשולחן ערוך. מה קורה במקום שיש בו יותר טריפות מאשר כרגיל? האם אני יכול לאכול בהמה מאותו מקום? זה שבוחק ויתחיל לדבר. אז עכשיו, אז יש לזה שתי תשובות. תשובה אחת, הוא אומר, מה שמצויות טריפות, זה טריפות שנתהוו. כי בשעה שנולדו, אז היה לו חזקה. כלומר, כשאני מגיע למקום, למרות שיש שם הרבה טריפות, אבל באופן בסיסי, הבהמות גדלות ונולדות באופן תקין. רב שמעון שקופ כותב שכאשר יש טריפות בחיי הבהמה, אז אתה אומר, זה לא ברור שהטריפה, כמו שהרב נחמיה אמר ששוחט רואה אם היא טריפה או לא, הוא רואה אם יש לה חשש. הרבה מאוד מהטריפות הן חששות. אז אולי זה לא טריפות ממש, ויש לי רוב שהרוב קשרות. אבל מה קורה כשיש מקום שבבסיס הדבר הגידול לא תקין? מלכתחילה הגידול הוא לא נכון, שני הטעמים האלה אינם נכונים, ואז באמת גם להלכה הפשוטה יש לי כאן חשש של טריפות. מה קורה לגבי המטילות? אף אחד לא בודק אותם. האם אז אני לא אומר שיש חשש על כל הביצים שהם טריפה? מדוע לא?
והמטילות צריכות בכלל, והמטילות אף אחד לא מכיר אותן, אף אחד לא בודק אותן בכלל. אבל העיקר, העיקר זה דבר מעניין, דרשה שישנה בגמרא, שהיא בעצם השורה האחרונה. בראשית כתוב, ומוראכם וחיתכם, זה בפרשת נוח, תראו את הפסוק, כל רמס אשר הוא חי, אבל כתוב בהתחלה, מוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ, ועל כל עוף השמיים. כל זמן שאדם חי, אימתו מוטלת על הבריות. אמר רב פאפה, אריה לא מתנפל על שני אנשים, כי אריה מפחד מבני אדם. אומר הגמרא, נקטינן, כי אתה לא ראית אריה ולא ראית בני אדם ביחד. זה אגדה. החזינן דנפיל, אני רואה שאריה כן מתנפל על שני בני אדם. זה כרמי בר אמא. רמי בר אבא, אמר רמי בר אבא, אין חיה שולטת באדם, עד שנדמה לו כבהימה, שנאמר אדם בעיקר בל ילין, נמשל כבהמות נדמו. אז אם אתה אדם, אז הבהמות, אז החיות לא מתחילות איתך. אם אתה לא בן אדם, החיות מתחילות איתך. מה זה כבהימה? בהימה זה כל כך גרוע? תשובה, יש הבדל. עכשיו, הרעיון הזה, אדם בעיקר בל ילין, נמשל כבהמות נדמו, לקוח מתהילים מנטט. הבוטחים על חילם וברוב עושרם התהללו. אך לא פדו יפדה איש, לא ייתן לאלוקים כופרו. ויקר פדיון נפשם וחדה לעולם, ומה האדם חושב? ויחי עוד לנצח, לא יראה השחת. יראה חכמים ימותו, יחד כסיל ובער יובדו, ועזבו לאחרים חילם. קרבם, הקבר שלהם, זה הבית לעולם, משכנותם לדור ודור. קראו בשמותם עלי אדמות. האדם חושב שאין שום תכלית לחיים, אני עושה בחיים מה שאני רוצה, אני אמות במקרה. אני לא יקרש, לא אענש. מה קרה? מת. נפילת מתח. טוב. על כל פנים, לא יקרה שום דבר, והסוף של זה, אולי זה מדגים את זה. כתוב, ואדם בעיקר בל ילין, נמשל כבהמות נדמו, זה בהמה. זאת אומרת, אין לו תחושה של אחריות, אין לו תחושה של פיקוח, הוא עושה מה שנכון עבור עצמו. זה האדם שהוא לא מנהל את העולם, אין לו זכות לנהל את העולם. אז מה שראינו שאחר כך שכתוב ש... מה קורה פה? אני חייב להראות את הדבר הזה שנייה אחת. בסדר, יכול להיות. אסור ללחוץ פעמיים. צריך לצלצל פעמיים. בדיוק. הנה, אז עכשיו כתוב כאן מוראכם וחיתכם, וההמשך הוא כל רמס אשר הוא חי לכם יהיה לאוכלה. אז לכם יהיה לאוכלה אם אתה בן אדם. אבל כאשר אתה מתנהג כמו שכתוב בפסוק פה, שאתה לא מסתכל על שום דבר ולא אכפת לך משום דבר, אז מה שכתוב כאן לא נאמר עליך. זה מה שאומרת הגמרא. לכן גם הפסוק הזה לא נאמר עליך. זאת אומרת, אתה יכול לאכול את בעלי החיים כי אתה מנהל את העולם. ואתה דואג לתקינות שלו. אבל כאשר זה לא מעניין אותך, והאופן שבו אתה מתנהג לחיים, זה כמו שאתה מתנהג לחפצים דוממים, ואין בעיניך כלום, אלא רק הרווח, אז אני חושב שפשוט מפטרים אותך ומפקיעים ממך את סמכויות הניהול. זהו זה, אלה הם דבריי בעניין הזה, ואני רוצה לסכם במילה אחת. הלכות צער בעלי חיים, פירושם, אתה מנהל בעלי חיים באופן לא תקין. זה לא קשור אם הם עובדים קשה או לא עובדים קשה, לא תקין ולא הוגן ולא בסדר. אז זה כולל אכזריות ולא מידות טובות וכל הדברים. במצב מסוים כאשר זה כולל, כאשר זה נעשה לא רק בהמה אחת, אלא כאשר אתה מתנהג לבעלי חיים בכלל, אז הנחת התקינות היסודית שמכוחה באה המעשיות של הלכות רפואות, שלא צריך לבדוק את הכל, ואפשר להתייחס ואפשר לסמוך על הראש, פשוט הבסיס נשמט מתחת לרגליים, לקחו את השטיח מתחת לרגליים, וקשה מאוד להכשיר בצורה כזאת. אז מה המסקנה? לא יודע, אני לא באתי לתת מסקנות, אמרתי, המסקנה היא שצריך לחשוב. אני לא חושב ששום תיקון בעולם בא מלמעלה. תיקון בעולם ושינוי באים מלמטה. כשידרשו, כשדורשים אוכל כשר, אז יהיה אוכל כשר. עכשיו, הדבר בא, התגובה של המערכת, היא קשורה ב... דברים בפעולות של הצרכנים. וכצרכנים, אז יודעת שגם כאשר אנחנו ניגשים לעוף וקונים עוף, כאילו ניגשים לסופרמרקט וקונים עוף, אנחנו מנהלים את העולם והאחריות היא עלינו. תודה רבה לכם.